بوكي توف. يعني اخرت الى لقيت على غدود اليوم شمتني شو مسؤول بدي فيت ومتكوين لخروج اين كوكح روح אז הלכו לעמוק ואני נשארתי ברדוד לעשות את המסלול הזה הלוך חזור עד שנראה מה יצא נוקות ראשון אוף אני ממש ברדוד בשבע מטר בהתחלה הוא נכנס לסלע נלחמתי איתו קצת ככה חשבתי שהוא נמצא אבל בסוף התברר שהמלעון הזה קח אותו לו ונכנסתי לאט לאט נפלתי עליו לחץ והוא איכשהו יצא שני שום מקום עם אותו דמוי עושה רושם דמוי עובד יפה Hehehehe.